אנחנו מגיעים לאדם שהוא לא נושם ואין לו דופק, אוקיי? מחברים אליו את שתי המדבקות האלה, ואנחנו בודקים אם הלב שלו יכול לקבל מכת חשמל כדי לעבוד מחדש, אוקיי? זה מכשיר שמאוד מאוד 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 אפקטיבי, מאוד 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 יקר. חומרי נפץ, שזה פצצות, והוא מוצא נשקים ודברים שמאוד מאוד מסוכנים. רמפל שורף כל בוקר את הבית של ראש הממשלה. אם לא רמפל, ראש הממשלה לא יוצא מהבית. גם בבוקר וגם בערב. גם נשיא המדינה אותו דבר, וגם אם בא לפה טראמפ או כל איש חשוב מהעולם, אז הכלב הזה שורף לו את הסוויטה שלו ואת המיטה שלו. והוא דואג לזה שלא הניחו לו חס וחלילה פצצה. שימו לב לפקודות שאופק נותן לכלב. כלב במשטרת ישראל חייב להיות ממושמע. אם הוא לא ממושמע, הוא לא מתקבל למשטרה. וואה, מחור כפיים לטראמפל. עכשיו, פרץ יוצא מהאקדח שלו מחסנית, אל תדאגו, היא לא יכולה להתפוצץ. המחסנית הזאת לא צריכה להיות בשום בית של אף בן אדם, אלא אם כן יש לו אישור לזה. עכשיו אנחנו נראה לכם איך רמפל מוצא מחסנית. איפה נשים את זה שכולם יראו? הנה, נשים פה, רמפל, בוא לפה, אל תסתכל עליו. שב, הנה, שלא תגידו שהוא יסתכל, הוא לא יודע איפה זה. הוא לא רעב? שימו לב את הכלב איך הוא יושב. הוא מצא את המחסנית, הכלב יושב.